ביבי שומע? הנה הנאום שכל אמא בישראל רצתה לשמוע ממך, אך טרם נעמת. אזרחי ואזרחיות ישראל, אנחנו נמצאים בשעה הקשה בתולדות המדינה. מפלצות אדם זועמים וארורים ביצעו טבח מזוויע בילדים שלנו, במשפחות שלנו ובאזרחים הקשישים שלנו. אלה שהבטחנו להם לא עוד. זכותכם לשאול אותנו את השאלות הקשות ביותר. זכותכם לכעוס. אני, הפרתי את החוזה בינינו בו הבטחתי לכם ביטחון. אנחנו נתחקר, אנחנו נבדוק ואנחנו נישא באחריות. אני נושא באחריות. גם אם לא ידעתי, גם אם לא שמעתי, גם אם אני חושב שאני לא אשם. זה קרה במשמרת שלי. לא שאלתי את השאלות הנכונות. לא התעקשתי לקבל תשובות. לא עשיתי את מה שמצופה ממי שנושא באחריות. עכשיו, עת מלחמה. אנחנו נמחק את אויבינו מעל פני האדמה. נעשה את זה מאוחדים, באגרוף מאוחד וקטלני. ווינסטון צ'רצ'יל אמר שאת ההיסטוריה כותבים המנצחים. אני מבטיח לכם, אזרחיות ואזרחי ישראל, אנחנו נכתוב אותה. ביבי, אולי הנאום שכתבתי בשבילך לא מושלם, אבל אני מרשה לך להשתמש בו.